פייסבוק נראית כרגע בלתי מנוצחת, מתקרבת לאיטה אבל בבטחה למיליארד משתמשים ולהנפקה לפי שווי של 100 מיליארד דולר. אבל כשהיא תגיע לבורסה, היא תמצא שם את הפייסבוקים הקודמים, AOL ויאו, או ליתר דיוק את מה שנשאר מהן. ענקיות העבר האלה יכולות לספר למרק צוקרברג חוויות מימי הזוהר, ובעיקר להזהיר משאננות. בארצות הברית כבר מדברים על נדידה המונית של בני נוער אל שדות טוויטר, שם הם לא צריכים להיות חברים של ההורים, השכנים והמורות. במקביל מתחזקות רשתות חברתיות חדשות, ממוקדות ואינטימיות יותר, וגם חפות מהעומס של פייסבוק. כך שצוקרברג יכול להתענג כמה רגעים על המספר הזה, 100 מיליארד דולר. הוא רק צריך להיזהר לא, לא להסתנוור. השבוע התחיל בטלפון עוזף בדרך לעבודה מאחד ממנהלי ההשקעות הוותיקים. אתם מגזימים עם הסיקור של דמי הניהול. אנחנו לא צדיקים, אבל בטח לא פושעים. במערכת כבר חיכה יושב ראש איגוד קופות הגמל, יורם מנחם מאקסלנס נשואה, כדי להסביר שהורדת דמי הניהול מתחת למה שמתוכנן ברפורמה של האוצר, היא גזר דין מוות לענף. בעלי קופות הגמל לא ירצו להמשיך להחזיק בנכסים הלא רווחיים הללו, הוא אומר, הם יצאו מהשוק והתחרות תידח. ביום שני התוודעתי לאושרי פרינטי, שכיכב למחרת על שער כלכליסט. הוא מהנדס תוכנה בן 27 ועד הפנסיה הוא אמור לשלם דמי ניהול שלא יותר ממיליון שקל. לא כי אין ברירה, לא כי הוא מקבל שירות מדהים ותשואה מופלאה, פשוט כי הוא לא יודע שהוא יכול להשאיר אצלו אלף שקל בכיס. ועם כל פרשי האפוקליפסה של הענף, החור בכיס של פרינטי מדאיג אותי הרבה יותר. מי הגיע השנה לדבוס? מי לא? קריסטין לגארד, אנגלה מרקל. ואפילו אהוד ברק וסטנלי פישר. ואיזה כותרות יצאו משם? איזה באמת? אף אחד לא זוכר כותרות מהכנס שהסתיים השבוע, כי לא היו כאלה. אילו חידושים ורעיונות מהפכניים יכולים לצאת כבר מכנס שכותרתו "השינויים הגדולים, עיצוב מודלים חדשים", אנמית כמו שמייץ עצמה. כוח המשיכה של כסף לכסף אבל חזק, ולכן גם בשנה הבאה ייפגשו שם כולם למינגלינג של המושכים בחוטים. אבל השנה התברר שהזוהר קבע. שנה אחרי שנה השלגים נמסים, ואיתם התחזיות הכלכליות של דבוס. לאנשים החשובים והחכמים האלה, הרי אין פתרונות למצב באירופה, או רעיונות למודל חדש שיהפוך את הקפיטליזם לשוויוני יותר. וכך השבוע התברר באופן חד משמעי, שהמועדון החשוב ביותר בעולם, לא נשאר ממנו הרבה. כלומר נשאר, אבל זה 99% מועדון, ורק 1% חשוב. חבל שאין מבקר מדינה שיכול לבקר גם את מבקר המדינה, שופט בדימוס מיכה לינדנשטראוס. נכון שלינדנשטראוס הגדיר מחדש את המוסד שבראשו הוא עומד. אחריות אישית, פרסום שמות, דוחות מהירים, תגובה לכותרות אקטואליות וגם הדלפות. אבל אפילו מהסטנדרטים הפופוליסטיים האלה הוא חרג בפרומו לדוח השרפה בכרמל. המפגשים עם השק... המשפחות השכולות, ההבטחות המתלהמות לפיטורי שרים, לא ברור אם לינדנשטראוס מבקש לסלול את דרכו לנשיאות, או סתם לרש... לרשום סיום מהדהד לקדנציה מפוארת ורעשנית. עוצמת הפטיש המקדים שהוריד על השרים אלי ישי ויובל שטייניץ, אמנם הבעילה אותם כעוגן, אבל אולי עשיית היתר של המבקר דווקא תושיע אותם. עם כזה קמפיין מצידו, יהיה קשה להתייחס למסקנות מרחיקות הלכת שמתחבאות בפנים.